Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. בבקשה, מי ממשיך? בראשונה, כבוד בית המשפט, הייתי רוצה להפנות את תשומת לבכם לאותו קטע בחקירה של בכר, אשר בו הוא מודה שהכספים שנשדדו מהיהודים בהונגריה אומנם הגיעו אליו. זה היה בחקירה מיום 1 בנובמבר 1947, בעמוד השלישי של אותה חקירה, וכאן הוא אומר, הכספים אשר אייכמן הוציא מהיהודים, עבור הכספים האלה אני קניתי אורות וקווים ואביזרים לסוסים, כשרה לסוסים וכו'. זה מ-1 בנובמבר? 1 בנובמבר 46? 1947. והוא אומר, אני אמרתי גם להימלר שאני השגתי מהיהודים אורות וקווים וכו'. איזה עמוד זה שם? זה בעמוד השלישי של אותה חקירה. מה מספר המסמך שלנו? זה מסמך שלנו 774 והמוצג ת689. כן. עכשיו, לפני שאגיש את המסמכים האחרונים, עליי להפנות את תשומת לב בית המשפט לעוד חקירה אחת של בכר, והיא מיום 10 ביולי 1947. כאן הייתה חקירה בנוכחותו של דוקטור קסטנר, והיה גם כאין דו-שיח ביניהם. קשה לפעמים להבין מי המדבר שם. שקשה, אפשר להבין זאת בדרך כלל מהשאלות והתשובות. על כל פנים, בעמוד השני אומר כאן בכר, מדובר על הפוסמרש, והוא אומר שאז אדון אייכמן עשה את הניסיון האחרון להפר את פקודתו של הימלר, ובכר אומר שהפקודה הזאת הושגה על ידי המאמץ המשותף שלו ושל דוקטור קסטנר, והוא ניסה בשיתוף פעולה הדוק עם אנשי צלב החץ להמשיך בגירוש היהודים דרך וינה. שזה לא היה גיוס לעבודה בעמדות המגן, נבע מכך או בלט מכך שהוא לקח נשים וילדים מגיל 15, אפילו מגיל 13 ומעלה, וכן ישישים. אנחנו היינו מאוחדים בדעה כי עליי להשיג במישרין בראש וראשונה את שינוי תחומי הגילים. ואז הוא אומר שנסענו יחד, ואני זוכר כי בלילה ארוך אחד שוחחנו בפרוטרוט אודות הדברים. כעבור 3 ימים נסעתי להימלר, ולקחתי את אדון וינקלמן עמדי. אמרתי לוינקלמן, כאשר עברו צעדות הזוועה, החושב אתה כי ילדים אלה, אישה זו וישיש זה יגיעו עוד לווינה? ואחר כך בכר אומר כי הוא השיג אצל הימלר את בלימת הצעדה. ערכתי באותו יום מברק אל הימלר, בו תיארתי את התרשמותי ממה שראיתי בדרך. כעבור 3 ימים נסעתי להימלר, כמדומני שהוא היה בפרוסיה המזרחית. בנוכחות וינקלמן ציווה שם על איסור יציאה נוספת של הצעדה. פקודה זו שוגרה אל אייכמן. אחר כך זכורני כי אדון אייכמן היה אצלי ואמר לי כי ניתנה לו על ידי וייזנמאייר רק מכסה של 25,000. זה אישור כי וייזנמאייר היה מעורב בדבר. כאן אומר קסטנר, לגבי דידי מעולם לא היווה תפקידו של וייזנמאייר סימן שאלה. בכר עונה, הואיל והצטרכתי הרי לעקוף אותו משום שהיה יריבי,
הצטרכתי הרי לפעול בלי וזנמאייר. אלה הן נקודות נאמנות. תכליתו של אדון אייכמן הייתה לפעול בניגוד לפקודתו של הימלר, אותה הלא הראיתי לו בעצמי. אחר כך בעמוד החמישי הוא אומר, אני רשאי לומר כי למרות שניסיתי לקיים מגעים דיפלומטיים עם אייכמן, אמרתי להימלר כי עליי לחזור ולקבוע שאייכמן מחבל בפקודה אשר ניתנה על ידו. הצעדה אותה הוא ארגן הייתה רצח ממש. אחר כך הוא מתאר את הפגישה עם יוטנר, על זה אינני רוצה לחזור, על זה שמענו כבר גם מדוקטור קסטנר וגם מיוטנר, והוא מתאר את ההזדעזעות של יוטנר ופנייתו של יוטנר להימלר. הוא אומר אחר כך בעמוד השביעי, ראיתי כי אייכמן ניסה ללא הפסק בעצמו או באמצעות אנשיו להוציא פירורים קטנים. אמרתי אז להימלר כי למרות שניסיתי משך חודשים לא להתנגש עם אייכמן, הרי לא אצליח עוד לעמוד בחבלותיו של אייכמן. הימלר אמר לי, תישאר כאן ותורה לאייכמן לבוא הנה. הדגשתי, לא אוכל להישאר כאן, עליי לחזור לבודפסט. אז אמר הימלר, אזי תביא אותו בפעם הבאה איתך. אחר כך בעמוד השמיני והתשיעי אומר בשר שאייכמן שנא את דוקטור קסטנר ורצה את ראשו. זה בערך מדהים למה שאומר גם ויסליצני. ואחר כך הוא מגיע לעיקר. כעת ברצוני להגיד לך עוד דברים מספר אודות הדיון המשותף עם אייכמן אצל הימלר במעון, במעונו. מתי? זה צריך להיות במחצית הראשונה של דצמבר. זה כנראה לא היה בשבוע הראשון של דצמבר. הימלר קיבל, עכשיו בעמוד 10, הימלר קיבל בנוכחותי את אדון אייכמן במשך 10 דקות וצעק עליו, אם עד כה רצחת יהודים, ואם עכשיו אפקוד עליך לשמור את היהודים, אזי אתה תאמר לי אם תבצע פקודה זו אם לאו. כמעט פקעו אז ברכי במחשבה מה זה יניע את אייכמן לעשות נגדי ונגד ענייננו. אדון אייכמן אמר, כן, בוודאי רייכספירר, ונתאבן. לאחר דיונים נוספים שנתמשכו כ10 דקות, שחרר אותו הימלר, ואילו אני נשארתי אצלו. אני התחננתי אז בפני הימלר כמעט על הברכיים, למען השם, תיישר את ההדורים עם אייכמן, לפני עוזבו את מעונך. האיש עושה הכל נגד פקודותיך, וזומם דברים נוספים. לא נשאר זה סוד לגביך שהשתמשתי בכל האמצעים הקיימים. ואז once we get down from the truck, they put up 2 machine guns each side of the road and told us, go eastward, don't come back or don't even look back. Some of the people had to do their hygienic doings on the side and they were shot right on the spot. ירדנו מן המשאיות, העמידו 2 מכונות ירייה לצידי הכביש וציוו עלינו לצעוד מזרחה. אמרו לנו, אסור לכם לחזור, אסור לכם אפילו להסתכל אחורנית. אנשים אחדים אשר רצו לעשות צורכיהם לצידי הכביש נורו ונהרגו בו במקום. על ידי מי? By whom? By the SS. על ידי ה-SS. כן, מה אתה עשית? ספר רק מה שאתה עשית. What did you do? Tell us just what you yourself did. Well, we were together where my father was 58, my mother, she was 43, my brother, who was 22, I was 21, my sister was 19, my brother was 16, other brother was 14, sister was 8, and the little brother was 5. We're trying to keep together and go along on the road, what have been told by this brave SS. אנחנו היינו אז אבי בן 58, אמי בת 43, אחי בן 22, אני בן 21,
אחות בת 19, אח בן 16, אח בן 14, אחות בת 8 ועוד אח קטן בן 5. אנו ניסינו להישאר ביחד ולצעוד בכביש כפי שצווינו על ידי אותם אס הגיבורים. מי מכל אלה מבני משפחתך נשאר בחיים? And who of all those members of your family remained alive? Only myself. רק אני. One of my sister, she got exempted from the deportation because she was married to a Hungarian citizen, and she is in Canada with me now. אחת מאחיותיי זיכוה שלא להישלח בשילוח זה כי הייתה נשואה להונגרי והיא נמצאת עמי עתה בקנדה. מבין אלה שנשלחתם לדרך, אתה יחידי נשארת בחיים. But from those who went on their way there, you are the only survivor. As far as I know, yes. עד כמה שידוע לי, כן. מאלה מבני משפחתך, אדוני רצה לשאול, או מכל אנחנו נגיע תכף מיד לכל המשלוח. כמה אנשים היו באותו משלוח יחד איתך? How many people were there in all in the whole batch together with you there? The total number involved in this deportation was, No, in your in this group we were about group. 300 to 400 approximately. I cannot say the exact figures, but to 300 to 400. I remember we occupied about 8 trains, 8 cars, and on each from 40 to 60 people were in, mostly of them children. Like our family, we were 7 children. Other families, they had 8 and 9 children, some of them more, but most of these groups were children, consist of 2/3 of children under 14 years of age. בשילוח, זאת אומרת, בקבוצה שלי היו כ300 עד 400 נפש. כן, 300 עד 400 נפש, אינני זוכר בדיוק, אבל בערך כך זוכר אני שהטעינו אותנו על 8 רכבות, זאת אומרת על 8 קרונות. בכל קרון כ40 עד 60 נפש. היו אלה בעיקר ילדים, כמשפחתנו שלנו, שנמנו עם 7 ילדים. היו משפחות עם 8 או 9 או יותר ילדים. בעיקר היו אלה ילדים, 2/3 מן המשלוח היו ילדים מתחת לגיל 14. כמה מן האנשים האלה שהיו איתך בקבוצה נשארו בחיים? And how many of those who were together with you in that group remained alive? As far as I know, all by myself. עד כמה שידוע לי, In Buchach, I was captured after being there for 5 or 6 days by 2 SS men while I was searching for food for my family, which already has lost 2 of its members, one of my sister and one of my brother. They lost, we never find them. בבוצ'אץ' נתפסתי לאחר שהייתי שם כ5 עד 6 ימים. נתפסתי על ידי 2 אנשי SS כאשר עסקתי בחיפושים אחר מזון. זה היה עבור משפחתי שנצטמקה כבר כי עבדו לנו כבר אח אחד ואחות אחת אשר לא מצאנו אותם. וכאשר נתפסת, מה עשו איתך? And when you were caught, what happened to you? I was taken to a group of young men, about 25 or 30 young men, and we have been given food first, and then we have been given shovels and other tools, and we were taken out of the town of about 3 or 4 kilometers in the top of a hill or beyond the hills. נלקחתי אל קבוצה של עוד כ-25-30 צעירים, יחד עם אנשי הקבוצה הזאת, 25-30 במספר. קיבלתי תחילה מזון, אחר כך קיבלנו עיתים וכלי עבודה אחרים, והועברנו כ3-4 קילומטרים אל מחוץ לכפר, אל הגבעה, אל מאחורי הגבעות. מה עשיתם שם? What did you do there? We have been taken up there,
and then told us to start dig ditches. First we believed that this is for the tanks, perhaps the Russians are coming back, and the size of the ditches had almost convinced us that this is what's going to be. אמרו לנו לחפור, לכרות תעלות. תחילה חשבנו שתעלות אלו תהיינה מיועדות להיות תעלות אנטי-טנקיות. חשבנו שאולי יבואו הרוסים. גודל התעלות כמעט ושכנע אותנו שזאת הכוונה. מי היו האנשים שציוו לכם לכרות את המכרות האלה? איזה מדים הם לבשו? Who were the people who ordered you to dig those trenches? What uniforms had They had the SS uniform and they had an SD on their sleeves, I believe. היו אלה מדי אס-אס, ועל שרווליהם היו להם נדמה לי האותיות SD. אתם קראתם להם באיזה שם? אתה יודע איך הם כונו? Did you call them by any name? Do you know how they were called? No. לא. כן, ובכן, אחרי שחפרתם איזה בורות, מה קרה? Well, after having dug some of those trenches, what happened next? We finished one trenches at about late evening, I don't know the time, and the size of that trench was about 20 meters long on both sides and 5 meters wide and about 2 to 2.5 meters deep. And that night we were sent to our place to sleep. Before going to sleep they gave us some food. באותו יום גמרנו חפירת תעלה, היה זה בערב בשעה מאוחרת, השעה המדויקת אינה ידועה לי. התעלה הייתה 20 מטר אורכה משני הצדדים, רוחבה 5 מטר, בעומק של 2 עד 2.5 מטר. החזירו אותנו למקומנו, ולפני ששכבנו לישון נתנו לנו מזון. מה אירע למחרת היום? What happened on the next day? Next day we started to dig another trench until about late forenoon, when we saw 2 cars are coming to the place, stepping out, very high-ranking SS officers, about 6 or 7 of them, and they were talking to our commanders and to our guards, and they were pointing. We could not hear what they say, but they're pointing toward the ditches or the trenches we digged. למחרת היום שוב נלקחנו לחפירת תעלות, עבדנו בערך עד שעת הצהריים. שעה קרה לפני שעת הצהריים הגיעו 2 מכוניות, מהן יצאו קציני אס-אס בכירים, כ6-7 במספר. הם דיברו עם המפקד, עם שומרנו, לא שמענו בדיוק מה היו הדברים הנאמרים, אולם הם הצביעו לעבר אותן תעלות. אבל נקצר, מר גורדון, לבסוף הובאו לשם אנשים, נכון? To cut it short, finally people were brought there. Is that correct? I beg your pardon? To cut this short, is it correct to say that people were brought Shortly there? after this, we saw the people coming up also with shovels and different tools in their hands, and there have been orders to lay down their tools. In the meantime, there were some German trucks coming up as well, having a clear mark on their side für die Deutsche Winterhilfe. כן, הגיעו עוד אנשים ובידיהם עיתים וכלי עבודה, נצטוו להניחם. בינתיים הגיעו משאיות גרמניות מסומנות באופן ברור für die Deutsche Winterhilfe למען מפעל הסעד החורפי הגרמני. כן. שם הוצאו אנשים להורג, נכון? Yes. Were people executed there? These people were ordered to take off all their clothes, and they were put in orders, and then they were all naked. They were sent to these ditches, and the SS men, some of them drunk, some of them sober, and some of them photographing the scene,
these people, numbering about 300 to 400, I don't know the exact number, were all executed, and most of them only get hurt or get buried alive. האנשים שם נצטוו להסיר בגדיהם ולגשת לתעלות הללו. אנשי אס-אס פיקחו על כך, אנשי אס-אס בחלקם שטויים, אנשי אס-אס בחלקם מפוקחים, ומהם גם עוסקים בצילום המתרחש. היו שם כ-300 עד 400 איש, וכולם נורו והוצאו להורג, אולם לא נהרגו, לא מתו מן היריות רובם, ונקברו חיים בתעלה. הובא סיד כבוי, quicklime. Quicklime was brought there. Quicklime was there too, 4 or 5 trucks of quicklime. מה קרה עם זה? 4-5 משאיות סיד כבוי הובאו לשם. What did they do with that? First, after the shooting, we were ordered to put some earth back on the bodies. Some of them was crying still for help. We put the earth back on the bodies, and then the trucks were emptied of the quicklimes. אחרי היריות ציוו עלינו עוד לשפוך אדמה על האנשים אשר בחלקם עוד צעקו לעזרה. לאחר האדמה נשפך הסיד הכבוי, רוקנו את המשאיות שהביאו סיד כבוי אל תוך התעלות. מי היו האנשים שנורו שם? Who were the people executed there? They were mostly men and women able to work, and what we find out, the SS tried to cut the family ties together and get the people who were able to resist, perhaps, separately killed. היו אלה בעיקר גברים ונשים כשירים לעבודה, ונסתבר לנו שה-SS רצה להפריד בין המשפחות ולהרוג מי שהיה עשוי למרוד. Will you please reply to the question, listen to the question carefully and reply to the questions of the Attorney General. בית דין, אנא הקשב בהיטב לשאלות היועץ המשפטי וענה. אולי אני אשאל אנגלית, זה יותר פשוט. אולי זה יעזור. Mr. Gordon, to what nationality did these people belong? Mostly Hungarians. No, were they Jews, Christians? Oh, Jews, all Jews. When I'm talking about people, they're all Jews, no exception. Those Christians who were trying to hide some Jews, they were hanged. מה הייתה אזרחותם של המוצאים להורג שם? תשובה, היו להונגרים. שאלה, האם הכוונה ליהודים או לנוצרים? תשובה, כן, היו אלה יהודים בעיקר. היו נוצרים אשר ביקשו להחביא ליהודים, אלה נתלו. Now, did the SS guards or the SS men who guarded you tell something why they are doing it? Did you hear them talk? I heard only one SS man, and the variety of their feelings was quite extensive from one end to another. Some get almost hysterical, some get close to a nervous breakdown, and some were just photographing the scene, and some were shooting and killing. But all in all, it was a massacre and a butchery. אני שמעתי, מה היו התגובות, מה היו המניעים לאנשי ה-SS למעשיהם? התשובה, רגשותיהם היו שונים ומעורבים. היו כאלה שהיו היסטריים, היו כאלה שהיו עצבניים, היו כאלה שפשוט השקיפו על המאורע. אבל בכללו ובסיכומו אפשר לומר שהיה זה מחזה רצחני של רבי טבחים. No, I asked you, Mr. Gordon, whether you heard them say something about what they are doing. One of the SS men said, "Wer wird für das alles bezahlen?" אני שואל אם שמעת מה אמרו על המעשים. תשובה, שמעתי אחד מאנשי ה-SS אמר, מי ישלם כל זאת? You stayed in Buchach for 12 days. Approximately 12 days. נשארת בבוצ'אץ' כ-12 יום. תשובה, כ-5 ימים. Did you witness more than this one execution? Yes, I did.
האם נוכחת בהוצאות להורג יותר מאשר בפעם אחת זאת? תשובה כן. How many executions did you see? בכמה הוצאות להורג היית נוכח? And every day out of these 10 to 12 days I was staying there was some murder and massacre. Sometimes the numbers varied from 70 to 300, sometimes more, sometimes less, just as many as they get caught on the streets or in their places. כן, בכל יום במשך 10 או 12 ימים שהייתי שם הראו מעשי רצח כאלה. המספר נע בין 70 ל-300, פעם יותר, פעם פחות, לפי המספר אשר הצליחו לחטוף ברחוב ובמקומות אחרים. And all that time you were digging those trenches? Yes. בכל העת ההיא עסקת בחפירת אותן תעלות. כן. The trenches we digged, it was able to bury about 5,000 people. All I have seen was approximately from 1,000 to 1,500 during this period I was there. When the rest was buried, I don't know. Then you were taken to the Majestic, a hotel on the Schwabenberg. That is correct. אחר כך נלקחת אל מלון מג'סטיק על הר השבבים. Now please tell us what happened to you there. אנא ספר לנו מה קרה אותך שם. I was taken up to the Majestic with about 15 others and were asked if I know anybody, Zionists or any other Jews hiding and where they're hiding. נלקחתי אל מג'סטיק יחד עם 15 אחרים ונשאלתי אם מכיר אני מי מן היהודים או מן הציוניים הנחבאים. Yes. I could not and I would not answer their questions, and I was beaten up continuously for 3 days. In those 3 days, these men across had checked us where we were standing first, face to wall, hands up, and then he ordered us to turn around. And he expressed in his face his satisfaction over our beaten face. לא יכולתי, אף לא אביתי לענות לשאלות אלו, ואז היכוני במשך 3 ימים. עמדתי כשפניי אל הקיר, והאיש הזה שניצח על המלאכה הזאת, קרס, פקד עליי לסוב לאחור, ובפניו הייתה הבעת מורת רוח. No, להפך. קורת רוח. Was this satisfaction? Satisfaction you. Satisfaction. הייתה בפניו הבעת קורת רוח למצב בו נמצאו פניי כתוצאה מהטיפול. I didn't get that clear. Before he came, you were ordered to stand lined up against the wall with your faces to the wall. Right. אני לא עבודתי יותר, ולפני ברכה פקדו עליכם לעמוד כשפניכם אל הקיר. כן. Who ordered you to turn about? מי פקד עליכם לסוב לאחור? Another SS man, which I don't know his name, he ordered us to turn back. איש SS אחר אשר לא ידעתי את שמו, הוא פקד עלינו לסוב לאחור. And then you saw this man who was sitting here. Yes, sir. ואחר כך ראית איש זה היושב כאן. Did he look כן, אדוני. then as he looks now? האם נראו פניו אז כשנראים הם כיום? Now he looks much better than he should look. I No, reckon. no, please, לא, Mr. הוא Gordon. נראה הרבה יותר מדי טוב עכשיו. No, I'm asking you a factual question. Please answer that. לא, אני שואל אותך שאלה עובדתית, אנא ענה. I'm sorry. אני מתנצל. Did you understand the question? Yes, sir. Then reply to it, please. Yes, I recognize the man. האם הבינות את השאלה? Did he אז ענה then עליה. look as he looks now? Now, he was in uniform. He was perhaps younger, with 15, 16 years, but he is the man. כן, אדוני, הבינות את השאלה. אז ענה על השאלה, כן. האם זה...
This building was originally designed as a theater. It has been rushed to completion in order to serve as the temporary courthouse in which the State of Israel will bring Adolf Eichmann to trial. The 15-year hunt was over. Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. I am against the trial. Why? I don't feel one man can pay for the crime of killing 6 million Jews. Do you think it's a good idea to remind people of all these things again? The responsible persons are dead now. This doesn't do any good. More than 700 reporters and cameramen have come to Jerusalem. This is always a page one story. There will be 750 spectators in the auditorium, and the accused man will step into a cabin of bulletproof glass. אדולף אייכמן, אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. No one is now in doubt that Eichmann is going to have a fighting defense. Nein, das stimmt nicht. Denn sehen Sie hier, dass tatsächlich Gideon Hausner Eichmann packen kann. Sondern es ist ein ungewöhnlicher Angeklagter und man müsste eigentlich ungewöhnliche Methoden anwenden, um ihn irgendwie zu packen. Que tous ses comportements, que toute son attitude était normale. On peut devenir Eichmann sans cesser pour autant d'être normal.